زي حزون شهد قشيم أحريها ربي شنيم زي قام توف لمدنا في قام توف لنا. توف لمدينة زي تعسيه روكا بخوت عشان بخوت لاخات أفل إيش دفريم شو بقعين بي لما لو نستقل كلانو كي يلديم يخاد لا مو هي كبل كبيت زهافني كبير كبيت أخيرت بندام شو عسيه توف لانشيم دويق لانشيم زي نحن تسلينو الشيخ هو قام شيخ למה אני צריך כמוסה לרדוף ולרוץ ולבכות ולדפוק בדלת הזו ולדפוק בדלת הזו? באותה מידה קיבוץ שובל מאשרים לו ובונים. State of Israel, we have kids without electricity. חמצן כמו מאמר מנהל הסניף, סטורציה היה נמוך, הרואה הרופא צריך לתת גם סטורציה עם חמצן, אנחנו גם שמים ביחד עם חמצן. هنالك فرصة للتأثير ולג'לב المصالح المواطن العربي, נעם, מומקן. ביום שאישרו שהוא יהיה יושב ראש, יושב ראש ועדת כנסת פנים וסביבה, היינו איתו, חגגנו איתו, ובחיבוק החם הרגשנו שסוף סוף נביא צדק חברתי וכלכלה ואת הבשורה הסביבתית והאנרגיה סולארית סוף סוף לנגב. סוף סוף לבדואים. אנחנו רוצים ללכת ליוסף לקחת אתנחתא כזאת. תודה רבה כבוד יושב ראש, חברי כנסת, חבריי. מישהו הזכיר אנרגיה. יש לנו הזדמנות היסטורית באמת להגשים את החזון של סעיד אלחרומי, וזה יביא פיתוח כלכלי וזה יעזור למדינת ישראל בנושא של אקלים. איש של חזון יוסף. תודה. Thank you.